שלום יוטיוב, כאן המדריך איך להכין וירוס שמוחק את כונן C, ואם אתם רוצים גם אתם יכולים למחוק את כונן D. טוב, אז מה שעושים זה לפתוח מסמך טקסט. מי שלא יודע, קליק ימני חדש, מסמך טקסט. טוב, תרשמו אחריי. ככה וזה ימחוק לכם את הכונן C. טוב, עכשיו לעשות שמירה בשם, לא משנה מה, בלה בלה בלה, נקודה BAT. BAT זה חשוב. והנה ועושים אתם פותחים אותו, או ימחוק לכם את כונן C. עד כאן הייתי, ביי.